חמישה חודשים האנשים, כולל יגב הבן של אסתר, החזיקו מעמד במנהרה. דוד שלי בן 79, כל חטאו היה שבשנת 66, בהיותו חייל צעיר ופטריוט, הלך, בחר עם הגרעין שלו יחד עם חיים פרי ועוד חברים ליישב את הנגב ולגור בניר עוז. הם היו צנחנים. דוד שלי נפצע בקרב על גבעת התחמושת פה בשחרור ירושלים, אבל בשנה האחרונה הוא היה סתם זקן שלא צריך להציל אותו כי הם זקנים במנהרה. בכל מלחמות ישראל הוא נלחם, בכל הסבבים, כל פעם שאמרו סבב, אפילו לא התייחסו שהיו כתומים כאלה, שיש עליהם טילים. 15 שנה מכרו לנו, ראש הממשלה הנוכחי, מכר לנו שלום וביטחון. 15 שנה הם מופגזים. דוד שלי בשנת 2008 נפל פצמר לידו במפעל, ככה, כמו ששעה יושבת לידי, וחבר קיבוץ נירים נהרג לידו. הוא ניצל בנס. וכל הסבבים האלה, אף אחד מהאנשים המבוגרים לא עזב את הקיבוץ, כי הם היו פטריוטים והם המשיכו ליישב את המדינה. אז קראו להם פריבילגים ואשכנזים מפונקים. דוד שלי היה מחסנאי, רותי דודה שלי הייתה תופרת. זה הפריבילגים שהם היו. עבדו עבודה קשה כל החיים שלהם. ובסוף, חמישה חודשים, הוא נמצא במנהרה. הוא בקושי הולך, הוא הולך עם הקל, אנחנו לא יודעים איך הזיזו אותו ממקום למקום. הוא בקושי רואה. הוא היה עד לחטיפה של אשתו, ביתו ונכדו היחיד. הוא לא יודע שהבן שלו נרצח בקיבוץ ניר עוז. הוא לא ידע את זה. הוא ראה אותם נחטפים, הוא נפל על הרצפה והוא חיכה. ואז הגיעו הבני עוולה ולקחו אותו. ואחר כך ראש הממשלה אומר לי, לכי תדברי בארצות הברית, שלח אותי למצרים, שלח אותי לקטר. אבל מה עם הממשלה? למה הפסיקו את העסקאות? כשרותי דודה שלי חזרה הביתה, היא חזרה לישראל, היא אמרה כמה טוב לחזור הביתה. לא היה לה מושג שאין לה בית לחזור אליו. אין קיבוץ. רבע מאוכלוסיית ניר עוז נרצחה או נחטפה. רבע. תדמיינו איפה שאתם נמצאים בקהילה שלכם, שרבע פשוט נעלמים. נעלמים. ולמדינה יש זמן. יש אנשים שאומרים לא, יש זמן. ויש שרים במדינה, בממשלה, שאומרים לא, לא לעסקה. יש עכשיו, מציעים ארבעה אנשים חיים. הציעו בזמנו בתחילת דצמבר שבעה חטופים חיים להחזיר. אבל אמרו לא, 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 לא. ושי אמרה לכם כמה חיילים נהרגו מאז. הבן שלי גם נפטר, אני יודעת בדיוק מה זה לחיות בלי ילד. יודעת בדיוק, כל פעם שיש הותר לפרסום, אני יודעת בדיוק מה ההורים מרגישים. שאף אחד אחר לא יכול להגיד, אני מבין את זה. אף אחד לא מבין את זה. אבל כבר בחוק המספרים הגדולים, אני כלכלנית, אז אני יודעת מה זה חוק המספרים הגדולים. אני ביום הראשון אמרתי, טוב, 1,400 הרוגים, אז מה אכפת לביבי, 241 חטופים. וככה מרגישים. וזה לא מה שחינכו אותי. ואותך צביקה.